אדם חושב, עכשיו אם אני מיליונר, אני עשיר, הכל יהיה בסדר. אבל זה לא נכון, כי השמחה נמצאת איפה? בתורה הקדושה. אדם לא יכול להציל מפגיע העולם הזה. יש רק דרך אחת, שתיקח את התורה, כל אחד לפי היכולות שלו. השם לא בא עם תורי בריאותיו. כל אחד לפי הכלי שלו, לפי היכולות שלו, לפי איך שהוא יכול לעבוד השם, לפי המצב שלו הנתון, ככה בורא עולם דן אותו, הוא לא עכשיו רוצה שתשים לב על היכולות שלו. לא, אומר התורה, התורה בעצמה אומרת, התורה מידע, לא בשמיים היא, לא מעבר לים. פה נמצאת פה, כל אחד יכול לזכות לתורה הקדושה. איך זוכים התורה? להתחיל לתפוס את הספר. להתחיל לתפוס. כל אחד לפי איך שהוא יכול, כל אחד. אחד יכול 5 דקות, 10 דקות. כל אחד, למה אומר כתוב בספר המידות, שהרגל הלימוד עולה לכל. מה זה הרגל הלימוד? שאדם מרגיל את עצמו בתורה, מתחיל להרגיל את עצמו, לתפוס את הספר, מתחיל לחיות טוב. מה זה הרגל? אומר לך, הרגל הלימוד, לא הכמות, ההרגל, תרגיל את עצמך. אף אחד נולד בבא סאלי, אף אחד נולד הרב עובדיה. אתם יודעים, בהספד של הרב עובדיה, אז אמרו, אתם יודעים, כל ספר היה כותב. 500 פוסקים היה כותב. כל הלכה, מה אני אומר לך, לפעמים 500 פוסקים. כתב זה וכתב זה וכתב זה. אתה יודע איך הוא הגיע, אז אמרו בהספד, אתם יודעים איך הוא הגיע לזה, איך אפשר להגיע דבר כזה? איך אפשר להגיע למצוא הזאת? מה לטבע, נכון? צודק או לא? מה לטבע או לא מה לטבע? אז אומרים שהוא כל ספר למד דף. מהפוסק הזה דף, מהפוסק הזה דף, פוסק הזה דף. לאט לאט, בסוף מניה, למד הכל. אומר משלי, אקסיל מה הוא עושה? אקסיל, הוא מסתכל כמה נשאר לו. יש לו דרבה ללמוד. אז מה הוא עושה? הוא בכלל לא מתחיל. אבל החכם מה הוא עושה? לא מסתכל כמה נשאר לו, אומר איזה יופי, כמה למדתי. למדתי עוד הלכה, עוד שתי הלכות, עוד פסוק. עוד צעד, עוד צעד, נכנס לתורה. זכית? עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. בסוף אתה תראה איזה כמות תהיה לך. כמו רבי עקיבא, מה אמר? איך הוא התחזק בלמוד תורה? הוא ראה איך שמנטף, כן? בנטיפים, עוד טיפה ועוד טיפה, נהיה ממש חור. איך, ממה, מי החור? עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בסוף מצליח, בסוף מצליחים. וזה המעלה הגדולה של ההתמדה, שאתה מתמיד במה שאתה עושה. כשאתה מתנין בתורה, זה בכל דבר, גם תיקח דבר גשמי. כשאתה רוצה לעשות בדבר גשמי, אתה רוצה להצליח, כל דבר שאתה מצליח בחיים, אם אתה התמדת בו, אתה יכול להצליח. דבר שאתה לא מתנין בו, אתה לא יכול להצליח. לא משנה מה אתה עושה. מה זה התמדה? התמדה זה לא חייב, זה לא השעות, אני חוזר. זה לא השעות. תפסת לאחרי העתים, אתה יכול אפילו 5 דקות. קח את 5 דקות האלה, אל תוותר להם כל יום. קח הלכה, תעשה לי מה תחיל להלכה, עוד הלכה, עוד הלכה. תראה איך תסיים את כל, זה לא יומן. היום יש כל כך הרבה ספרים, עושה לך שולחן ערוך היומי. אתה לומד 15 שולחן ערוך, תוך שנה מסיים את כל השולחן ערוך. לא יאומן, דברים, תפוס, מה שאתה יכול, תתחיל. מה קורה לאדם? הוא מפחד להיכנס. אומרים, מקשר את זה להלכה, זה כאילו, ללימוד התורה. קשה שזיווגו של אדם כקריאת ים סוף. מה קשור קריאת ים סוף? נכון? למה? לזיווג. נכון? וגם עוד יש משהו. עוד אומרים, קשה זיווגו, קשה קריאת ים סוף, כן? קשה קריאת ים סוף, פנסה לאדם, קשה כמו קריאת ים סוף. מה זה קשור אחד לשני? מה זה קשור? אתה רואה, גם הזיווג יש לזה וגם על הפרנסה. מה קשור אחד לשני? פרנסה, זיווג לקריאת ים סוף, מה הקשר בכלל? אלא מה היה בקריאת ים סוף? מה קורה? מה קרה בקריאת ים סוף? הם יצאו ממצרים, רדפו אחריהם. אז כל אחד אמר, מה אני אעשה? אחד אמר, בוא נחזור למצרים, נקנה. שני אמר, נלחם בהם. כל אחד אמר סיבה. אבל אף אחד לא אמר, בוא ניכנס. כנס, בוא ניכנס. אף אחד לא אמר, בוא ניכנס. כל אחד הביא סיבה, נעשה ככה, נעשה ככה. אותו דבר פרנסה, אותו דבר בזיווג. אדם רוצה להתחתן, כנס, אל תפחד. אדם רוצה פרנסה, כנס, יש לך איזה עסק, תעשה אותו כמו שצריך, תכנס, אל תפחד. תכנס לתוך הגל, מי הצליח? מי שלא ויתר, שייחס לתוך הים. כנס, את פחד, אותו דבר בתורה. תתחיל להיכנס לתורה, תתחיל לקנות אותה, תתחיל להגיד לעצמי, הגיע הזמן להתחיל את רעה חדשה. תתחיל לתפוס את התורה הקדושה. אומר אור החיים הקדוש, תראו מה הוא אומר. על התורה הקדושה הוא אומר, אם בני האדם מרגישים את הנעימות שבתורה,
אומר, היו רצים, משתגעים אחריה. למה? כי התורה היא כוללת את כל הטובות שבעולם. הוא אומר, היו רצים ורוצים אחריה. משתגעים אחריה, אומר לך. התורה יש בה את כל השפע, את כל הברכה של האדם, כל מה שהוא רוצה. זה פשוט מדהים. רק כנס, כל אחד מה שהוא אוהב ומה שבא לו, יש כל כך הרבה שיעורים, הרבה דברים.